Come on. Hey, come on. في كمان هون كل شيء خلقوه. هاي احنا موجودين كل هذا اجا قاعد هي بصور انا وياه مثلنا. بصور في المخلع. الشرطة بنستنى لسه في الطريق قالوا. وهي احنا يا اخي بدنا نوثق هذا مع الشرطة ومع التعايش هيهم كمان اجوا. لا فيش حد استنى؟ الحمد لله النار وقفت وكل شيء تمام الحمد لله. لا هم اجوا ما اجاش دفاع مدني بس اجا الجيش وبس يعني الجيش واحنا كنا نطفي فيهم. אפשר לראות שכל השדה הזה, עקרו את הכל, אפשר לראות את כל השתילים. עקרו את הכל ולא רק שעקרו, גם שברו את השתילים. פשוט כל החלקות פה, כל החלקה. אפשר לראות שעקרו הכל. مع الشرطة ومع التعايش هذا كله بالمحامية في الصورة المكتوبة طويل مبعثة في جاي تمام أنا كنت حاطة مع الشرطة هاي الشرطة هاي الجاية لا حول ولا قوة إلا بالله حسبي الله وعليكم السلام. You see here Vinata? You see that one. כל החלקות פה, כל הטרסות, פשוט הוציאו את הכל. לא נשאר אפילו עץ אחד כמעט. שקר. לראות את כל השתילים שפשוט עקרו, גם המקלות שהחזיקו את השתילים הוציאו את הכל, פשוט כל הטרסה הזו, מאות שתילים. ما دال ولا واحد ما دال ولا واحد בטרסה הזו קרו את הכל, אפשר לראות את השתילים, את המקלות. נשארו שלושה שהם לא עקרו.
גם את הרסה הזו קחו את הכל. נשארו פה שני עצים מתוך עשרות. גם את זה יקרו. הבורות האלה פשוט לקחו את מה שהם, יש לנו פה שורה אחת, באמת שקרו וגם שברו. צ'וף במנשר. במנשר מושבס באידום. ובמנשר. במנשר. Wow, you see that they dig a little bit. גם הטרסה הזו וגם הטרסה למטה. הכל הקרוס. שירות את השתילים שחובים פה לאורך מונצ'ר. הטרסה הזו האחרונה, התחתונה, גם בה קרו את הכל. נלך גם לטרסה האחרונה. גם בה you see?
ופוט. איוו. في هدول كسروا في ايدهم اه في كسروا مش في المنشار بس في